חברים דניאל מקרניבור עם אורגינל הגיע אלינו והביא לנו את הסכין המטורפת שלו. אני יכול להגיד לכם שיש לה ידית אחיזה מטורפת ופשוט כיף לחתוך עם סכין כזאת. פה יש לנו סינטה שנראית וגיו מבחינת שיוש ושומן. אפשר לראות איך הסכין עוברת בקלות. זה סטייק מדהים. בואו נראה איך הסכין הזאת מתנהגת עם שאר הסטייקים. יש לנו פה אנטריקוט חלומי, אין מה להוסיף, ככה זה נראה במציאות. יש לנו גם פיקניה, בואו נראה איך פותח את הפיקניה, ממש כמו חימה. דנבר קאט, למי שלא שמע על זה, זה נתח אחד המבוקשים היום, רואים שחור, זה אישון יבש, ותענוג. בואו נראה איך הסכין מתמודדת עם אנטריקוט לא כזה של וגיו, של מבקירה. אפילו היה לי פה עצם, והסכין חתכה את העצם, פשוט טירוף. יש לנו פה טומהוק, אתם יכולים לראות איך הסכין, הנה לא צריך להתאמץ, כבר חתכה את הסטייק בלי להפעיל מאמץ.